איש מזכאינו תפוח שפיריו קודם לבולו, אבל זה תפוח יגור הנסרי. אם נגרתו גרקת תפוח, אבל זה רסרי, גוטן זיך דיס גילה, שתגלן פסגומן וסיין רכידיש. ודו זאת הבישה, סעיד נהם את הנסרי, הנה חמתם נשגלטן דבל תרם, לא רשוקל, תנה שוקל, תנה שוקל. ידר שוקל, איז נוח הפילפי, נוח הקשה, נוח הטרץ, נוח החידיש. דו זה נשכן זך, ווס בלם, שטיין, טייפי, ווס עלך, ווס בליט, ווס וקס, שוקל. In einem Schock, Schock hat mir Welten. So bin Gile Beine des Sidne, weil mir knackt in Lerne. Verstehen wir, dass sie schließen sich alle in Juni mit einem. Sie kommt.